שלום לכל החיילים שצריכים להיכנס לעזה, לכל מקום אחר. אני רוצה לומר לכם שחובה, לפני שאנחנו נכנסים, לעשות תיקון גדול, למחות חרפה מוסרית נוראה, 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 שעלתה לנו בדמים מרובים ביום שבת שמחת תורה. אותה חרפה מוסרית שצפה מדברי אותו קצין שריון שמספר איך הם רואים אזרחים נוהרים מעזה לכיוון הקיבוצים והמושבים. אותם אזרחים שבסופו של דבר הם טבחו, הם שרפו חיים, הם אנסו באכזריות, הם ערפו. איך הם רואים את כל האזרחים האלה מגיעים, הם לא יורים בהם. למה? כי הם בלתי מעורבים. לקח להם יום שלם להבין שאותם, מה שהם חושבים בלתי מעורבים, הם היו הנאצים הכי נוראים. אותה חרפה מוסרית קשרה את ידי הטייסים. 10 דקות ממעוטף עזה יש בסיס חיל אוויר, שיש שם עשרות מסוקי אפאצ'י שהיו יכולים לעצור את כל הטבח הזה. הם לא עצרו. המוסריות המזויפת, החרפה המוסרית הזאת, היא זאת שמנעה אותם, קשרה להם את הידיים. ואם אנחנו נשאר עם אותה חרפה מוסרית, השם ירחם. עכשיו, אני לא מאשים את החיילים, את הטייסים. זה באמת חרפה מוסרית שמקומה בבית המשפט העליון. זה שקבע שאסור לפגוע בבלתי מעורבים. דעו לכם, זה מוסר מעוות, מעוות, מעוות. והשופטים האלה צריכים לעשות תשובה כל ימי חייהם, אולי הם יחפרו בכיהו זה על תינוק אחד שנערף, על נערה אחת שנאנסה בגלל המוסר המעוות שלהם. אבל אנחנו, החיילים, המפקדים, הקצינים, האלופים, צריכים לדעת, יש מוסר אלוקי, מוסר התורה. והוא אומר, אין בלתי מעורבים, אין דבר כזה. בקריאת ים סוף, כתוב שטבעו חלק כמו אבן, חלק כמו עופרת, חלק כמו קש. חכם אלה אמרו, לפי דרגת אשמה, כולם בסוף נענשו. למה? כי גם הירא את דבר השם, בסוף היה שותף. הוא סיפק את הסוסים למרדף אחרי בני ישראל. כל מי ששותף, השם, אחרת לא מנצחים. ככה האמריקאים והרוסים הכריעו את הנאצים, במלחמת העולם השנייה. אף אחד לא אומר להם שהם לא מוסריים. הם הכי מוסריים שבעולם. מי מתנגד כמו ישראל, עד היום היה היטלר בשלטון. לא היטלר, ממשיך את דרכו. כדי לעצור את הרשע הזה, צריכים לעשות את המוסר האמיתי, לא את המוסר המוזף של בית המשפט העליון, לא את המוסר של האקדמיה, מוסר שאין לו יד ורגל, ובשום מקום בעולם לא נוהגים כמותו. את המוסר האמיתי של הקדוש ברוך הוא, את המוסר האמיתי של תורת ישראל, אין יותר מוסרית ממנה בעולם. חייבים לתקן את זה. לפני שאתם נכנסים, כולנו נעשה על זה תשובה לאומית וננצח. חזקו ואמצו.